נקודה ראשונה. מוכן? בשיעור קודם למדנו על כתר דור ישר שהוא מקור האור. למדנו על כתר דור ישר שהוא מקור האור. נקודה שנייה, בכל מקום שנלמד על מקור האור, נוכל לייצר השלכה מידיעות אלו, של כתר דור ישר. אבל בשום אופן לא מהוראות של כתרים אחרים. מבחינה בית דקטר נקראת העתיק והיא שורש בכוח, דהיינו שלא מתכתב ישירות עם בחינת הגוף ולכן הוא לא פרקטי ונקרא גם ניצוץ בורא. נקודה הבאה, בחינת כתר, בחינה ג' דקתר, היא שורש בפועל, ונקראת גם מריחנפין, בניצוץ נברא. וזה שורש שמתכתב עם הגוף, כן תוכנית עבודה של אדריכל. למה? הבחינה הרביעית של הכתר נקראת עולם אדם קדמון שהיא בחינת אור חוזר על מסך עם עוביות של בחינה ד'. שבהיותו כזה יכול הוא לאבד מציאות של אור על מדרגת יחידה. נקודה הבאה. בשיעור הבא נלמד את הבחינה החמישית ונעשה סיכום נוסף לבחינות אלו. שאלות חזרה.